אושר, יש בעיה? לא, סתם מתלבט. מה שתתלבט? זה כולה בירה. הכל בסדר, אושרי? כן, הכל בסדר. ואיך המצב עם ליאת? הכל בסדר בינינו. אני מצטערת שאני דוחפת אותך. ליאת חברה ממש טובה שלי ואני לא רוצה לראות אותה נפגעת. לא שכחת משהו? שכחתי משהו? כן, תודה. היי אושרי, מה שלומך? הכל בסדר. מה שלומך, מירה? חיים, בינתיים. מה שלום ליאת? אתם עדיין ביחד? כן, שלומה מצוין ואנחנו עדיין ביחד. בדיוק אתמול פגשתי את אמא שלך בחוג לספינינג, ואמרתי לה, איזה מזל של הבן שלך, יש כזאת בחורה זהב, ובכלל, נהדר שאתה החלטת להתיישב סוף סוף. וגם שאלתי אותה, מתי הנכדים? אני מצטער, מירה, אני מוכרח ללכת. כמובן חמוד. יום טוב. יאללה, מנצ'סטר, כנסו בהם! עכשיו השלב. שמו השלט הזה. First line protection for Chelsea against Ronaldo and Fabrecia. אני אומרת לך, מורני, אין מצב שהוא שכח שוב פעם. טוב, ממי, יאללה, אני הגעתי. ביי. A 1-2 with Rooney. Ronaldo again, good play. Heading the pass to the right side. Here's Hargreaves. ליאתי, איזו הפתעה. ידעתי שאין מצב ששכחת. אני אוהבת אותך הכי בעולם. אני אוהב אותך הכי בעולם. לא, אני אוהבת אותך הכי בעולם. אוקיי, יאללה, זה היום. מושג עד כמה הייתי ילדה. Ronaldo! יש! יש! יש!
אסתר! אני לא מאמינה. אתה באמת שכחת, אה? לא, אני פשוט... עכשיו בלי תירוצים. אם שכחת את היום הולדת שלי של איזה משחק מזוין, אז זה נגמר בינינו, אתה מבין? עכשיו או לעולם. מה אתה אומר? זה לא ששכחתי ליד. זה פאקינג ליגת האלופות. ווואלה, את יודעת, יש סדר עדיפויות בחיים.